הקשה השורר בארץ ובעולם כולו, ארגון רבי הסלע, זה ארגון של צדיקים בסודי העולם, יוצא במבצע עולמי קדושים תהיו להגנה ולשמירה, לביטול הגזרות הקשות מעל כל כלל עם ישראל, הקשות לכולם ברחבים, השם ייתן להם סייעתא דשמיא גדולה, אמן. יום אחד מספר אחד האברכים שחי בבני ברק, אחים יקרים, סיפור אמיתי, סיפר אותו הרב לוגסי, שליט"א. אותו אברך היה צריך להגיע לתל אביב לאיזה בניין לקנות איזו תרופה מסוימת לאשתו, שיש שם איזה בית מרקחת ואין מה לעשות. היה זמנים של קיץ, אתם יודעים מה זה בקיץ בתל אביב, בשביל לצאת לחוצה, אחים יקרים, לשמור את העיניים, אי אפשר. צריך לשים את העיניים במגירה ולצאת. זה המציאות. ואני מדבר איתכם 27 שנה אחורה, לא היום, כן? שאז המציאות הייתה אחרת לגמרי. נסע באוטובוס, כל הדרך עם הראש למטה. קורא משניות ככה. לא מרים את הראש. אותה בחורה שסיפרתי לכם עליה, אותה ילדה, היא גם עלתה באוטובוס, היא צריכה להגיע לאיזה מקום. והיא לא היה מקום לשבת. היא עמדה באיזה מקום, ואז היא הייתה צמודה, ממש עומדת במקום צמוד, האברך הזה יושב פה, היא מאוד צמודה. אז האברך עשה ככה. אמרה הילדה הזאת לעצמה, בטח זה צדיק. אמרה לו, תגיד לי, יש לי שאלה לשאול. אמרה לה, תשאלי, תגיד לי, חלומות זה דבר אמיתי? ככה היא שאלה בתמימות. הוא אמר לה, כן, תלוי איזה חלום. וגמר המסרת ברכות, אומרת איזה חלומות אמיתיים, איזה חלומות לא אמיתיים, תלוי בחלום, תלוי מתי חולמים, תלוי מי חולם. ימיים בן אדם חולם את מישהו שנפטר. הוא אמר לה, מישהו נפטר לך? היא אמרה לו, כן, אמא שלי, לפני 8 חודשים. מה החלום? היא סיפרה לו שלפני חודש, אמא שלה באה לה בחלום, ואמרה לה, תשמעי, יסמין, אני מתחננת, תתלבשי צנוע. אני מתחננת אלייך, אני בשמיים עוברת דברים קשים, תתלבשי צנוע. האמא התחננה לילדה, לא התייחסתי. אמר לנו, ו? היא אמרה לו, זה לא נגמר החלום הזה. היא מספרת לאותו אברך, אחרי 3 ימים עוד הפעם היא באה אליי, ואחרי שבוע היא באה אליי עוד הפעם. למעלה מ4 פעמים היא באה אליי והיא התחננה, אמרה לי יסמין, בבקשה, אני סובלת, אמא סובלת, את אוהבת אותי, תתלבשי צנוע. אתמול בלילה היא מספרת, אמא באה אליי בפנים זועפות, אמרה לי יסמין, תעלי על האוטובוס, תרדי בסמטה בשנקין, מקום פלוני, אני באה לאסוף אותך. תקשיבו טוב, סיפור אמיתי. אותה ילדה שלא מבינה כלום מהחיים שלה, שואלת את האברך, תגיד לי מה זה אומר? האברך מתחיל לאבד את הנתונים, בינתיים האוטובוס נעצר, הילדה מרימה את הראש ואומרת לו, וואי, זה המקום שאני צריכה לרדת. טוב, סליחה, לא משנה, נו, וירדה. היא ירדה, הוא נפל לו באסימון, מהאימא שלה, מהאימא אמרה בכלל. האוטובוס התחיל להתקדם, הוא צעק לאוטובוס, נהג, עצור, אני יורד. פתח הולדת את האחורית ירד, הוא יורד ומחפש אותה, שמאלה ימינה. עוד לא עבר 2 שניות, שומע בום. היא חצתה את הכביש, והרכב מימין באדום, שרב אותה במקום. הוא ראה את זה, עין בעין, הוא פרץ בבכי. איך לא הצלתי את הבחורה הזאת? הוא הגיע לרב לוגסי, סיד, חיבר. אמר לו הרב, שבוע שמן, אין לי שינה, אין לי אחיה, אני בצער היום ונורא. אמר לו, תדע, זה גזרה מאיתות פח. האמא באה אליה 4 פעמים, התחננה אליה, מה אמרה לה? יסמין, בבקשה, תלכי צנוע, אני סובלת, אמא סובלת. יותר מזה, מה? לפעמים אדם חי בעולם הזה צדיקים, הוא חושב, הכל, הכל מותר, תשמע. למה? כי הוא ארום, וזה מחלל שבת, והיא הלכה, וזה חזר ממקסיקו, והוא מריץ סמים בבית. וזה גונן, חבר'ה צדיקים, יש דין ויש דיין, יש בורא העולם. והבורא הזה כתב בדיוק מה הוא רוצה מאיתנו בתורה, זה דברים פשוטים. ריצות, את הולכת ערומה, ידעו אותך בדינים שלא חלמת עליהם בדין. זה כף הקלע ישירות, אומר הזוהר הקדוש, אישה פרוצה, גם פני גיהנום היא לא רואה, היא יורדת כף הקלע 1,000 שנה. זה עוונות חמורים, מה צריכה את זה? מה צריכה את זה? אין לנו להפך. אומר הזוהר פרשת שמות, אישה צנועה. כל מקום שדורכת, השכינה מקדמת אותה. מלאכים טובים מסביבה. ככה זה הולך, צדיקים. הקדושה ויש את הטומאה. יש את הטוב ויש את הרע. יש את המוות ויש את החיים. אומר בורא עולם, הוא בחרת בחיים. אני לא נוגע לך בבחירה, תעשה מה אתה רוצה. בורא עולם מדבר מכל כיוון, חבר'ה. ואנחנו, תקשיבו טוב, רדומים. אנחנו, הכל טוב. מה אתה אומר שמחר מחתה עם אימך פה ערבי, למטה תת מתי יצחקו בכולנו? זה קרוב סנטימטר למה שאני אומר. חבר'ה, לפני חודש מה היה ברמלות? מה היה בבאר שבע? תגיד לי אתה. בורא עולם דבר איתנו, בניי, שובו אליי, אשובו אליכם. אומר הקדוש ברוך הוא, תשובו אליי, ארפה בשבותיכם, אני ארפה לכם את הרוח, את הנפש, את הגוף, אני אשמור עליך. עצמו זה, הקדוש ברוך הוא ירחם עליכם ועל כל עמו ישראל. יביא גאולה שלמה ברחמים.
כן אחד יחיד ומיוחד, כן אחד יחיד ומיוחד. הרי כל צעקת בני ישראל עולה לפניך, מפני נוצר